ערב טוב, סוף סוף הגעתי. את לא תאמין איזה פקקים. שב, האוכל מתקרב וגם אני התקרבתי. ראיתי היום את הבית יפהפייה במרינה תל אביב. אני נדלקתי עליה, אני הולכת לקנות אותה. ואגב, זה פיצוי על כל הפעמים שעזבת אותי לבד. אין לך סיכוי חמוד שלי, אתה אצלי ברשת. אנחנו נחנך אותך לאט לאט אבל בטוח. אם אני רוצה מישהו, הוא בידיים שלי. יורם, תשתוק, אל תענה לה, אני יוצא מדעתי עם המטורפת הזו. מאיפה אני אשיג לה את הכסף של הטבעת עם המשכורת שלי? לא שואלת מה נשמע, לא מחבקת, לא מנשקת. אני נחנק איתה, חייב לברוח מפה. אם תמשיך להתעלם ממני, לא יהיה לך קל איתי, תסמוך עליי. מה דעתך שנשתוק את זה ונתחיל לאכול? לא! מה עשיתי? מה עשיתי?